הרבה פעמים בחיינו שאנחנו מתלבטים בנושא מסוים ומנסים להבין ימינה או שמאלה, אחורה או קדימה, לעשות או לא לעשות, ואם לעשות האם עכשיו או יותר מאוחר. לבטים ולבטים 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 מלבטים שונים, עד שאנחנו מגיעים לאיזושהי החלטה. אבל גם כשאנחנו מגיעים להחלטה, ההחלטה היא מה שנקרא במצב של ברירת מחדל. טוב, יאללה, איך קוראים לזה? יאללה, בוא נעשה ככה. זה לא משהו שאתה באמת הגעת להבנה. החוכמה של האדם צריכה להיות, והחוכמה מאין תימצא. איך אומר הפסוק? איפה יכולה להימצא חוכמה מאין? כשהאדם מוענה ושפל, הוא לא סומך על בינתו ואל בינתך אל תישען, אלא הוא סומך על הקדוש ברוך הוא, ומתפלל שהשם יתקן אותו ותקננו בעצה טובה מלפניך. אותה העצה יכולה להיות טובה כשזה מלפניך, כשזה סייעתא דשמיא. החלטה עצמית של האדם, אם אין סייעתא דשמיא, שווה לפח. לא שווה כלום. ועל זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא. כל אחד צריך לדעת שצריך תפילה. תפילה על החלטה. אנחנו לפעמים חסים למצוא את כל העולם שיעזור לנו, ושורכים את היותו אחד, יחיד ומיוחד, שהוא-הוא העוזר, הוא-הוא הסומך, הוא-הוא המייעץ, הוא המתקן את האדם והעצה טובה מלפניו יתברך. ואת זה אסור לנו לשכוח. והחומר האחור שלנו ודאי משכיח את הדברים הללו. ודאי יצר הרע לא ייתן לך לחשוב מזה. אני אנסה לתת לך כל מיני עצות אחיתופל, של זה והדה, ואתה לא מגיע לישורת.